שלום לכולם, כאן חן מהסטודיו לסריגת חלומות. היום אני רוצה להראות לכם הדרכה של מחזיק המפתחות הזה, מחזיק מפתחות של מגן דוד, עם החרוז הקטן הזה שיש כאן מעליו. נראה לכם את זה רגע מקרוב. זה יחסית קטן. זה מגן דוד שסרוג במסרגה אחת, וזה חרוז, אני קוראת לו חרוז תפילה, זה בעצם חרוז מנייר. אז ההדרכה של היום בעצם תלמד איך לעשות את שניהם. אנחנו מציינים היום את היום ה-30 לפרוץ המלחמה הנוראית הזאת, מאז בעצם ה-7 באוקטובר שנת 2023, שבעצם באו ותקפו אותנו בצורה הכי נוראית שאפשר בשמחת תורה. כולנו מנסים למצוא את מה אנחנו יכולים לתת, מה היכולות שלנו, ומה אנחנו יכולים בעצם לתרום כרגע. אז זה המשהו הקטן שלי. אז בעצם, כמו שאמרתי, ההדרכה היום תהיה שתי הדרכות בעצם. הדרכה הראשונה תהיה על החרוז הזה, חרוז תפילה, וההדרכה השנייה תהיה איך לסרוג את המגן דוד. כן, אני אגיד שזה פרויקט שיכול להתאים גם למתחילות וגם למי שבכלל לא יודעת לסרוג. הדברים כאן הם נורא פשוטים. אני אעשה את ההדרכה הזאת קצת יותר לאט ממה שאני רגילה בדרך כלל, וסורגות שהן סורגות מנוסות יותר יכולות לשים את הסרטון על 1.5 או פשוט לדייק קדימה, או כל אחת מה שמתאים לה. אז נתחיל. הדבר הראשון שנתחיל איתו זה באמת החרוז הזה, חרוזי תפילה. אז אני אניח את זה רגע הצידה. מה שאנחנו צריכים בשביל להכין את החרוזים האלה זה דף נייר פשוט A4, דף מדפסת פשוט במשקל רגיל. אנחנו צריכים גם סרגל, סליחה על הפוקוס, סרגל גדול של 30, צריך עט כמה שיותר דק, זה עט 0.3, דבק סטיק, מספריים, קסם שיניים פשוט, וטושים, אפשר כל טושים שרוצים. יש גם את הטושים האלה שהם מרקרים עם נצנצים בפנים, שיש להם אפקט כזה קצת יותר מיוחד. אנחנו נשתמש הפעם בכחול כמובן, ומי רוצה גם לק נצנצים פשוט שקוף עם קצת נצנצים, זה בשביל לאטום את הכל. אז מה זה בעצם חרוזי תפילה? אני אסביר ואניח. חרוזי תפילה זה בעצם רעיון נפלא שלקחתי, קיבלתי השראה בעצם ממישהי בשם רקפת ברגר, ממרחב הפליאה, היא מקסימה, אני מציעה גם לעקוב אחריה, יש לה רעיונות מקסימים. וזה בעצם רצועת נייר מגולגלת, אנחנו ממש נכין אותה, שאפשר בתוך הרצועת נייר הזאת פשוט לשפוך את ליבנו. אפשר להכין מהחרוז הזה המון חרוזים, אפשר המון חרוזים כאלה שבכל אחד מהם יש תודה או תפילה או בקשה, ואפשר ממש לכרוך את זה, לשדור את זה בתור צמיד, ממש ולהסתובב איתו. אפשר, אם נותנים את המחזיק מפתחות הזה למישהו ספציפי, אפשר ממש לכתוב את השם שלו בפנים, עם תפילות לבקשות ולהגנה ולשמירה, ואפשר לכתוב פרקי תהילים, או פסוקים מיוחדים שמדברים עלינו, או מזמור לתודה. אפשר ממש לדמיין את כל החטופים שלנו חוזרים הביתה בעזרת השם, ואת החיילים שלנו חוזרים הביתה, וממש להחזיק את התמונה הזאת בראש ולכתוב מזמור לתודה. אפשר לעשות עם זה המון דברים, ובעיקר זה פשוט רגע של חיבור שלנו לקדוש ברוך הוא, שפשוט ישמור עלינו, ישמור ויגן עלינו ועל כל עם ישראל בעזרת השם. אז אנחנו נתחיל להכין את הרצועות. אפשר או לקחת את הרצועות מהצד הקצר של הנייר, או לעשות רצועות ארוכות יותר על הצד הארוך. אני כרגע אעשה את זה בצד הקצר. אני לא אכין את כל הדף, אני אכין רק כמה רצועות. אני אכין רק רצועה, נראה לי אולי חרוז אחד. בעצם אנחנו ממקמים
את הדף, את תחילתו, כבר על הסנטימטר הראשון, סליחה על הפוקוס, מקומות על הסנטימטר הראשון, ופשוט מסמנים רוחב של סנטימטר אחד. אוקיי, אם יש לנו כמה, אנחנו פשוט נעשה 1, 1, 1. אני כרגע אסמן כמה לצורך ההדגמה, אבל אני אעשה רק חרוז אחד. נסובב את הדף, ומול הנקודות שסימנו פה, אנחנו נעשה עוד נקודות מהצד השני, גם של סנטימטר. נראה. נמקם את זה טוב. יופי, ומה שנשאר לנו עכשיו זה פשוט למתוח קווים. מהנקודה הזאת, הנקודה הזאת, מצטערת על הפוקוס שקופץ. אוקיי, אפשר להמשיך ככה ממש לאורך כל הדף, ופשוט ליצור המון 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 רצועות. אני אשאר כרגע רק עם זה. עכשיו בעצם השלב הבא זה פשוט לגזור את הרצועות לכל האורך. אפשר לכתוב לפני שגוזרים, אפשר פשוט לגזור וכל פעם לקחת עוד רצועה ועוד רצועה ועוד רצועה. כן להשתדל שהגזירה עצמה תהיה ישרה, כי זה אחר כך משפיע על הצורה של החרוז. אוקיי. נניח את זה, נשתמש בזה בתור... אוקיי. אז עכשיו יש לנו בעצם את הרצועה שלנו. זה נראה קטן, אבל אפשר להכניס בזה המון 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 מלל. אני כן הייתי רוצה שתכתבו את התפילות ואת הבקשות ואת הפסוקים ואת המזמורים ואת כל מה שתרצו להכניס פה, מתוך מקום של תקווה ושל שמחה, עד כמה שזה נשמע בלתי אפשרי עכשיו, ומתוך מקום של אור. וממש הייתי רוצה שאפשר ממש לעצום את העיניים ולדמיין את הקדוש ברוך הוא בעצמו. פשוט שם כל אחד ואחד מהחיילים המדהימים שלנו, כל אחד ואחד מהחטופים שלנו, פשוט שם כל אחד מהם בתוך מגן דוד של שמירה והגנה ואור. ואני רוצה שנשלח להם מלא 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 אור עכשיו ותקווה, ונדמיין אותם פשוט יוצאים בשיירה אחת ארוכה, חוזרים למשפחות שלהם בעזרת השם, חוזרים לידיים שמחבקות אותם, בעזרת השם בריאים בגופם, בנפשם, עד כמה שאפשר. אז אני אקח לי רק רגע שנייה לכתוב כאן את מה שאני רוצה לכתוב, ואני מזמינה אתכם אפילו לעצור את הסרטון הזה, ולקחת רגע לעצמכם ופשוט לשבת ולכתוב, לכתוב, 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 לשפוך את כל מה שיש בלב. אני כן אגיד שלגבי שמות השם עשיתי שאלת רב. אפשר לרשום קיצורים כמו קב"ה או בעזרת השם בית עין ה', ובשם השם לכתוב ד' עם גרש, כך אמר לי הרב. אז שתדעו. אז אני אקח לי רק כמה דקות שנייה לכתוב לי, ושוב, אם את מספיק דק אפשר להכניס המון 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 מלל. בואו נראה אם רואים את זה בפוקוס. אוקיי.
אני כן אגיד שלפחות 2 סנטימטר פה בסוף הרצועה להשאיר ריק בשביל הדבק שנשים שם. לצורך ההדגמה אני לא אכתוב פה המון בגלל שאני לא רוצה לבזבז את הזמן שלנו כאן. אז בינתיים זה מה שכתבתי, ועכשיו נתחיל לגלגל בעצם את החרוז שלנו. אז אנחנו לוקחים קסם, אולי כן אני אעשה את זה קצת יותר קרוב שתראו קצת יותר טוב. ככה נראה לי מצוין. אוקיי, אז בעצם אנחנו מתחילים, אני אוהבת כשכל הכתב הוא בפנים, ובצורה מאוד מאוד אדוקה, כמה שיותר אדוק יותר טוב, פשוט לגלגל את החרוז. כן להקפיד שהשוליים יישארו שווים, וכן להקפיד שהגלגול יהיה מאוד מאוד אדוק. גם אם זה בורח באמצע, אפשר לחזור ולגלגל את זה שוב. אפשר גם כל הזמן ליישר את זה. כשמגיעים באמת ל2-3 סנטימטר, כן כדאי עוד חתיכת נייר למרוח עליה את הדבק, ולהמשיך לגלגל שוב כמה שיותר הדוק וכמה שיותר ישר. אם זה לא יוצא הכי ישר אפשר להוציא, ליישר, לגלגל. אוקיי, להוציא את זה מהקסם, לראות שזה יוצא בקלות, גם ליישר את זה קצת, ובעצם זה החרוז שלנו. אני מחזירה את זה לקסם בצורה די רופפת, ולוקחת את הטוש שלי, כמו שאמרתי זה טוש נצנצים, פשוט צובעת. אם זה קצת קשה לצבוע את הקצוות מפה, אפשר גם להוציא אותו. ולצבוע איפה שחסר. אני אוהבת להשתמש בטושים כי פשוט הם מתייבשים יותר מהר. אפשר להשתמש גם בטושים אחרים פשוטים יותר. זה גם עובד מצוין. לא חייב דווקא את האלה עם הנצנצים. ככה זה נראה, יש לו אפקט זוהר כזה. אפשר עם קצת, אפשר להשלים את הצבע. סליחה.
ועכשיו מה שאני אוהבת לעשות, ושוב זה לא חובה, זה לקחת עוד לק נצנצים שקוף, ופשוט למרוח שכבה דקה, לא צריך הרבה יותר. וזהו, זה החרוז שלנו, אנחנו נניח אותו בצד להתייבש, ובזמן שהוא מתייבש אנחנו נעבור להדרכה של הסריגה. אוקיי, אז נראה, יופי. אז בעצם ההדרכה של הסריגה אפשר לעשות את זה או בצבע אחד או בשני צבעים או בחוט מתחלף, מי שרוצה. לצורך ההדגמה הזאת ובאמת גם למי שמתחילה, הרבה יותר קל לעשות את זה עם שני צבעים, כי רואים בעצם איך משתלבים, איך המשולשים משתלבים ביניהם. אז בשביל הסריגה הזאת של המגן דוד, מה שאנחנו צריכות בעצם זה חוטים בשני צבעים. אני משתמשת בחוטים או של הילה או של אם הקוטון. הטבעיות שלהם נראות ככה. החוט שאני, מבחינת העובי שלו, זה 125 מטר ל-50 גרם. גם כאן. איפה רואים את זה? הנה. 50 גרם ל-125 מטר. זה הגודל שהכי מומלץ מבחינת האחיזה שלו. חוץ מזה אנחנו נצטרך מסרגה אחת. לחוט הזה בדרך כלל מתאימה מסרגה של 2.5 מילימטר. בשביל ששוב זה יחזיק קצת יותר, אני אוהבת להשתמש במסרגה קצת יותר קטנה, זו מסרגה של 2. אתם רואים את זה פה בפוקוס? של 2 מילימטר. אוקיי? קטנה, חמודה. עוד משהו שנצטרך זה המספריים שלנו מקודם. מחט לצמר. אוקיי? אני לא אוהבת להשתמש בפלסטיק הגדולות מדי, כי אז זה פשוט יוצר חורים בעבודה. וגם טבעת למחזיק מפתחות. אז בעצם אני רוצה רגע להראות לכם איך בעצם יוצרים את הדבר הזה. נצייר רגע פה. בעצם מה שאנחנו נסרוג זה שני משולשים. נסרוג, בואו נראה, מצוין. ככה, מעולה. בעצם המשולש שלנו יראה ככה. אנחנו נתחיל מפה, נסרוג חצי צלע, פינה, צלע שלמה, פינה, צלע שלמה, פינה ועוד חצי צלע. ואחר כך אנחנו בעצם נחבר את שני הקצוות האלה בתפירה בעצם של החוטים שנשארו. מבחינת הפינה, בפינה יש 3 תפרים, יש עין שטוחה, חצי עמוד ועין שטוחה בכל אחת מהפינות. נצאת את זה ככה לשם ההדגמה, כי החצי עמוד הוא קצת יותר גבוה מהעין השטוחה. ובעצם פה יהיו לנו 7 תפרים של עין שטוחה. עוד מעט אני אסביר בדיוק גם מה זה אומר עין שטוחה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. בכל אחת מהצלעות. פה יהיה 1, 2, 3, פה יהיה 1, 2, 3, 4. אוקיי, אז זה בעצם מה שאנחנו נעשה. אנחנו נסרוג שני משולשים כאלה. והחלק שהוא קצת יותר טריקי זה בעצם איך לחבר אותם ביניהם ואיך לשלב אותם ביחד. אז אנחנו עכשיו נתחיל לסרוג. שוב, כמו שאמרתי, את החלק הזה אני אעשה קצת יותר לאט. נתחיל מהבעיר. אוקיי. אני אוהבת להשאיר, סליחה על הפוקוס, אני אוהבת להשאיר חוט ארוך, אנחנו נשתמש בו אחר כך. בואו נגיד שזה ייראה כזה כמו 15 סנטימטר, משהו כזה, 15-20 סנטימטר. תדמיינו את הסרגל שיש בקלמרים של פעם. אוקיי, הדבר הראשון שאנחנו נעשה זה מה שנקרא את העין ההתחלתית. ובשביל זה אנחנו נעשה עין כזאת, את האות עין, ונתפוס את
חיבור, ואת החוט הזה, שזה בעצם החוט של הכדור צמר, אנחנו נחזיק מלמטה, מתחת לטבעת הזאת שנוצרה, ניקח את המסרגה שלנו לתוך הטבעת שנוצרה, ונמשוך את החוט. זו הלולאה שנוצרה לנו עם קשר, פה, סליחה על הידיים שהתלכלכו מהצבעים, אוקיי? ואנחנו יכולים למתוח אותה או להרחיב אותה כמה שאנחנו רוצים. זה הזנב שלנו, הזנב של החוט, ופה זה החוט של הכדור. מעולה. אז זה כבר הדבר הראשון שיש לנו. אנחנו נסרוג יחסית רופף, ואנחנו קודם כל נסרוג עיני שרשרת. אז איך עושים עיני שרשרת? שוב, למי שסורגת יכולה להריץ את הסרטון. עיני שרשרת. אנחנו כורכים את החוט של הכדור סביב המסרגה. אנחנו כורכים אותו, אם נגיד אנחנו נעמיד את המסרגה ככה, והיא תהיה מרכז השעון שלנו, אנחנו כורכים אותו עם כיוון השעון. אוקיי, ככה זה נראה. עם כיוון השעון, כורכים. עכשיו אנחנו כל פעם נמשוך בעזרת הוו הקטן של המסרגה, נמשוך את החוט שכרכנו לתוך הלולאה שכבר יש לנו על המסרגה. כל פעם שנעשה את זה, זאת תהיה עין שרשרת. אני אנסה לראות אם אפשר לעשות את זה יותר קרוב ושזה עדיין נראה ברור. אוקיי, זה היה אחד. אנחנו רוצים לסרוג 24 עיניים. זה 1, 2, לולאה אחת על המסרגה, את החוט אני כורכת מסביב עם כיוון השעון, ומכניסה לתוך הלולאה, זה 3. בעצם הצורה שנוצרת לנו זה מין צורה של V קטן, אוקיי? ואפשר לראות שיש לנו כאן 1, 2, 3 V. אוקיי? 3, שאני אעשה את זה קצת יותר מהר, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. מעולה, נמתח עוד קצת חוט. אוקיי, אז זו השרשרת שלנו, שרשרת של 24 עיני שרשרת. אמרנו שכל צלע של המשולש יהיה בעצם 7 תפרים, ועוד פינה אחת, עוד תפר אחד שהוא פינה, זה בעצם 8 כפול 3, זה 24. אוקיי, מה שאנחנו נעשה עכשיו, כל פעם שמבקשים מאיתנו לסרוג על שרשרת של עיניים, אנחנו רוצים להפוך אותה. אוקיי, בצד הזה, זה הצד היפה, יש באמת את הצורה הזאת של ה-V, של השיבולים האלה, ומאחורה, מאחורי כל תפר יש את הגבעה הזאת, האחורית הזאת. אנחנו רוצים בעצם את התפרים שלנו לשים בתוך הגבעה הזאת האחורית. פה. אוקיי, אז אנחנו נעשה את התפר הראשון שלנו. אנחנו עושים בעצם 3 עין שטוחה. 3 תפרים של עין שטוחה, אני כבר אגיד מה זה אומר. אז אנחנו נרצה להכניס את המסרגה שלנו בבליטה הראשונה הזאת. אוקיי, לפעמים צריך קצת לעזר בציפורן. נשים לב שהחוט לא מתפורר. אוקיי, אז יש לנו בעצם את העין, את הלולאה שהייתה לנו על המסרגה, וזו הבליטה האחורית הזאת, זה התפר שאליו אנחנו נכנסים. אנחנו נכרוך את החוט סביב המסרגה עם כיוון השעון, ובעין שטוחה בעצם נכנסים פשוט בשתי הלולאות. כמו שמקודם עשינו עין שרשרת, נכנסנו דרך לולאה אחת, עכשיו אנחנו נכנסים דרך שתי הלולאות האלה. 1, 2, זה יכול להיות קצת טריקי הראשון, אם לא השארנו אותו מספיק ארוך. רגע, שנייה, אני אפרום את זה. בגלל שזה יסתובב לי.
סליחה. אז בואו נתחיל שוב. אז יש לי כאן את העין הזאת הראשונה שלי, ואני נכנסת לבליטה שיש לי כאן מאחור. לפעמים צריך להשתמש קצת בציפורניים בשביל להיכנס לזה. מצוין. עם כיוון השעון, ונכנסים לולאה אחת ולולאה שנייה. אוקיי? זאת העין השטוחה שלנו, זה נראה כזה קצת מקושקש כרגע, ואנחנו בעצם סופרים 3 כאלה. תפר הבא, נכנסים לבליטה האחורית, עם כיוון השעון, ונכנסים דרך 2 הלולאות. זה התפר השני שלנו. תפר שלישי. כאן בעצם זה החצי צלע הראשונה שיצרנו, ובתפר הבא, התפר הזה, אנחנו בעצם נעשה את הפינה שלנו. אז כמו שאמרתי, הפינה בנויה מ3 תפרים שנכנסים כולם לאותה לולאה פה, ללולאה הזאת, שזה עין שטוחה, כמו שעשינו כרגע, חצי עמוד, שאני כבר אראה איך לעשות אותו, שהוא קצת יותר גבוה, ושוב עין שטוחה. ואז נמשיך הלאה, ואני כבר אראה לכם איך זה נראה בתור פינה. אז אני נכנסת לבליטה האחורית הזאת, נעזרת קצת בציפורניים שלי, בוודא שהחוט לא מתפורר ושהלולאה נכנסת לי, ועושה עין שטוחה כמו שעשיתי עכשיו. עין שטוחה. עכשיו אני נכנסת לאותו מקום, לאותה לולאה, שזה פה, ועושה חצי עמוד. מה זה אומר חצי עמוד? זהו קצת יותר גבוה. קרחתי את החוט סביב המסרגה עם כיוון השעון, זה תמיד יהיה עם כיוון השעון. והפעם במקום להיכנס בשתי הלולאות, אני נכנסת רק בלולאה אחת. ואז קורחת שוב עם כיוון השעון, ונכנסת דרך 2 הלולאות. בעצם מה שזה נותן, זה נותן עוד טיפה גובה. עכשיו אני נכנסת שוב לאותו מקום, קורחת את החוט, בסדר? ועין שטוחה. עין שטוחה זה מה שנכנסתי פה, ונכנסתי פה. אוקיי? עוד מעט נראה איך זה נראה בתור פינה, כשנמשיך לסרוג. עכשיו אנחנו צריכים לסרוג את הצלע השנייה, שהיא בעצם צלע שלמה. אז אנחנו סורגים 7 תפרים. בכל אחת מהבליטות האלה, בכל אחת מ7 הבליטות הבאות, אנחנו ניכנס ונסרוג עין שטוחה. אם מישהי צריכה להאט אפילו את הסרטון, מוזמנת. אם מישהי צריכה למהר את הסרטון, מוזמנת. השאיפה שלי שבעזרת השם נחלק את זה לכולם, שכולן יוכלו לעשות את הפרויקט הזה, שהוא באמת יחסית מאוד מאוד פשוט. אז יש 2. 3. 4. 5. 6. 7. מצוין. עכשיו אנחנו רואים פה איך זה נראה בתור פינה. אפשר למתוח את זה קצת כשהמשולש, כשנסיים לסרוג אותו, אנחנו נמתח אותו יותר. זו הפינה. עכשיו אנחנו נעשה פה עוד פינה, ופה בהמשך עוד פינה. אז עכשיו אנחנו שוב עושים את הזווית, את הפינה. זה אומר שבתפר הזה כאן, אנחנו ניכנס, נעשה עין שטוחה, חצי עמוד ועין שטוחה. עין שטוחה. הכנסתי לאותו המקום. חצי עמוד. סליחה. עין שטוחה. בסדר, מלפפים רק פעם אחת. וזו הפינה שלי, הפינה השנייה, ועכשיו שוב 7 פינה, ואז עוד 4 שנשארו לי. עכשיו אנחנו נמשיך ב7, ואני אעשה את זה קצת יותר מהר. שתיים.
3, 4, 5, 6, 7, שוב פינה, נכנס לפה, עין שטוחה, לאותו מקום, חצי עמוד, לאותו מקום, עין שטוחה, ונשארו לנו פה עוד 4 בליטות, 4 לולאות כאלה מאחורה, ואנחנו נסרוג את כולם, פשוט בעין שטוחה. זה קצת לפעמים נהיה קצת קשה להחזיק את הכל, כי זה באמת כזה קטן, וצריך להרגיש איך לאחוז את זה, אבל אני מאמינה שתוכלו להסתדר, ושזה הכל יהיה בסדר. אוקיי, וזו הלולה האחרונה שלי. אוקיי, אז זו בעצם הצורה שיצאה לי עכשיו. אני אעשה את זה מפוקוס. בואו ננסה את זה ככה עכשיו. אוקיי, זו הצורה שיצאה לי. זה החוט של הזנב שהתחלתי איתו. זה החוט של הכדור. אני רוצה שהם גם יהיו פחות או יותר ארוכים כאלה, כן? משהו כזה. נחתוך אותו פה. פשוט אחר כך אנחנו נשתמש בחוטים האלה, אחרי שנסיים לתפור אותם, נשתמש בהם לעשות את הגדילים האלה. פה. אוקיי. חתכתי את החוט שלי, ועכשיו אני בעצם מושכת אותו, כדי שלא תהיה לי יותר לולאה, שפשוט יהיה לי חוט. אוקיי? עכשיו יש לי חוט למטה, חוט למעלה, מין צורה כזאת חמודה. אני תופסת אותה חזק, פשוט מותחת אותה קצת, בגלל זה טוב להשתמש בחוט כותנה, כי הוא לא חוט נמתח, הוא לא סטרצ'י, הוא מחזיק את עצמו טוב. אוקיי, מותחים את זה ואז נראה קצת יותר כמו משולש, ואחרי שנסרוג את השני נראה איך לתפור אותו יחד ולחבר אותו. אוקיי, אז עכשיו אני מתחילה בעצם את המשולש השני. את זה אני אעשה יחסית מהר. אוקיי, עכשיו אני משאירה זנב יחסית ארוך, טבעת, וסורגת 24 עיני שרשרת. 2. 19, 20, 21, 22, 23, 24. אוקיי, 24, סליחה. מרחיבה קצת את הלולה שיש לי כאן, והופכת את השורה שלי כדי שאני אוכל לראות את הבליטות מאחורה. אוקיי? זה הצד היפה. אני רוצה לסרוג על הצד מאחורה כדי שאחר כך כשאני אסיים אז יהיה לי שוליים כאלה מאוד יפים, כמו פה. רואים את השיבולים האלה ורואים מפה, וזה הכל כזה שוליים מאוד יפים. ככה נראה הצד האחורי של זה. גם יפה, אבל אולי פחות. אוקיי, אז יש לנו 24 עיני שרשרת. אני סורגת 3 עיניים שטוחות. את הראשון זה תמיד כזה קצת יותר בעייתי להכניס. אוקיי, יופי. ו3 עיני שרשרת. סליחה, עין שטוחה.
3, פינה זה עין שטוחה, חצי עמוד, ועוד עין שטוחה. עכשיו לצלע השנייה 7 תפרים של עין שטוחה. סליחה. אם איבדתם את הספירה, תמיד אפשר לספור את השיבולים. יש לנו כאן 1, 2, 3, 4, 5. צריך עוד 2. 6. 7. כדאי מראש, כשסורגים את העיני שרשרת, לסרוג אותם קצת יותר עופפים, פשוט כדי שיהיה קל יותר להיכנס ולסרוג. הגעתי שוב לפינה, עין שטוחה, חצי עמוד, עין שטוחה, עמוד פעם 7, שלוש, 4, 5, 6, 7. אוקיי, עכשיו אנחנו שוב נגיע לפינה, עין שטוחה, חצי עמוד, עין שטוחה, וסיום של הצלע השלישית, בעצם הראשונה שהתחלנו, 1, 2, 3, אחרון, 4. אוקיי, אז כמו שאמרנו, אנחנו רוצים חוט ארוך, סליחה, נשים את החוטים בצד, נמשוך את הלולאה, עד שבעצם יש לנו פה עוד משולש. אני מותחת אותו חזק, כדי לתת לו ככה את השפיץ היפה הזה. ובעצם מה שיש לי עכשיו זה שני משולשים. עכשיו מה שנצטרך זה לקחת את המחט צמר שלנו, את המחט האהבה שלנו, השפיץ שלו הוא לא שפיץ חד, אפשר להשתמש במחט עם שפיץ חד. נבחר אחד מהמשולשים, זה לא משנה מה, ונתחיל עם החוט התחתון דווקא. אוקיי, את החוט העליון אני כבר אלמד אתכם איך תופרים אותו בטכניקה מיוחדת, ואנחנו בעצם מנסים להגיע למצב שהחיבור ייראה כמה שפחות מורגש. זאת אומרת שפה בקושי רואים את הנקודה שהמשולשים מתחברים אחד לשני. פה. מאחורה זה קצת יותר בולט, אבל מקדימה ממש לא רואים. זה מה שאנחנו רוצים, שהכל יהיה ככה מאוד זורם. אז השחלנו את החוט התחתון,
ופה זה בעצם ה-V הראשון שלנו, זה התפר הראשון שלנו. עכשיו אנחנו לא רוצים להיכנס פה, אפילו שהוא קצת נופל כזה. אנחנו רוצים להיכנס ממש מתחתיו. פשוט להכניס את המחט אחורה. לא למתוח חזק מדי, לא למתוח רופף מדי, ככה במתח הנכון, כי אם נמתח יותר מדי זה הכל יראה ככה מקובץ, ואנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים שהכל ממש יזרום כצורה אחת זורמת. עכשיו אנחנו הופכים את העבודה לצד ההפוך, לצד כביכול הפחות יפה, ומה שאנחנו עושים זה פשוט משחילים את הקצוות. אנחנו לא רוצים שיראו את הנקודת חיבור, ואנחנו לא רוצים שיראו את החוט הזה. אז מה שבעצם עושים זה שפשוט נכנסים יוצאים מהתפרים כאן האמצעים האלה. וכשאנחנו מרגישים שהחוט מספיק מושחל בפנים ובטוח שהוא לא ייפרם, אז אפשר פשוט לחתוך אותו. אז פשוט נעשה את זה פה, סליחה. נכנסתי דרך התפר הזה. ואני אעשה את זה קצת יותר קרוב, שנייה. עכשיו אני נכנסת לתפר הזה, מהצד השני שלו. עושה כמו זיגזג. שוב, אני משתדלת לא למתוח את זה יותר מדי חזק. פה זה החיבור. אני לא רוצה למתוח יותר מדי חזק, אבל אני כן רוצה קצת להרגיש אותו. אוקיי, אחרי זה 2, 3, 4 תפרים. אני אוהבת למתוח קצת לסדר את המשולש, ולחתוך את החוט. אני מוציאה את המחט, מחזיקה את החוט מתוח, חותכת כמה שיותר קרוב, כמובן להיזהר על העבודה עצמה, שלא לחתוך בטעות איזשהו תפר. את החוטים האלה, כמו שאמרתי, אנחנו שומרים בצד. ועכשיו חיברנו את החוט התחתון, אנחנו ממשיכים לחבר את החוט העליון. אנחנו נחבר אותו בטכניקה שנקראת תפר מדומה, ששוב היא עוזרת לנו בכל המטרה שלנו שהכל ייראה ללא חיבורים בעצם. זה הצד האחורי, זה הצד הקדמי. אני השחלתי את המחט שלי על החוט העליון. בעצם תפר מדומה, מה שהוא עושה זה שאנחנו בעצם סורגים כמו תפר כזה של V, שישב פשוט מעל התפר הראשון, ופשוט ידמה המשכיות. זה יראה ממש כמו זה. אז אנחנו לא נכנסים פה, אנחנו ניכנס בתפר הבא, זה התפר הראשון שלנו. אנחנו ניכנס פה בתפר הבא מתחת ל-V הזה. אוקיי? ככה. פשוט עם המחט מתחת לשני התפרים האלה, מתחת לשתי הלולאות. אוקיי. נוציא את המחט. אוקיי, זה הצד הראשון, ועכשיו בעצם ה-V שלנו, אנחנו רוצים שהוא יראה מין צורה כזאת, כמו כולם. אנחנו רואים שהוא צריך להיכנס חזרה לפה. אז אנחנו מחזירים את המחט שלנו לפה, מאחור, ככה. ובפנים שוב, אם מישהי צריכה לראות את החלק הזה שוב, אם מישהי צריכה לעשות את זה לאט יותר, בעצם זו העין המדומה שיצרנו, ה-V הגדול הזה. כן, אנחנו רוצים למתוח את זה, ולמתוח את זה לרמה שזה יהיה באותו גודל של שאר התפרים. אוקיי, אפשר לראות אותם. פה אמנם זה קצת עקמומי כזה, אבל אפשר לראות שהתפר שאנחנו יצרנו עכשיו זה שהוא ממש נראה כמו שאר התפרים פה. נמתח את זה קצת ונסדר את זה, זה כבר יראה הרבה יותר טוב. עכשיו מה שנשאר לנו זה באמת לוודא שהחוט
לא ייפרם, אז אנחנו הופכים לצד השני, וכמו שעשינו מקודם, מכניסים את זה בין התפרים בזיגזג, עד שמגיעים בערך 3, 4, 5 תפרים, כמה שרוצים, ואז אפשר לגזור את החוט. ולגבי השני, אנחנו לא נחבר עדיין את השני, אנחנו מחברים רק את המשולש הראשון שלנו. כי את השני בעצם אנחנו צריכים כמו ללפף סביב המשולש הראשון, ורק אז לחבר אותו. זה יכול להיות קצת טריקי, בגלל זה כדאי, אם זה פעם ראשונה שאת עושה את הפרויקט הזה, את המגן דוד הזה, כן כדאי לעשות את זה בשני צבעים, כי זה פשוט קל יותר לראות את זה. אוקיי, אז זה החלק האחורי, וזה החלק הקדמי. כן, אפשר לראות קצת, אבל יחסית זה נראה יפה. אוקיי, שוב, אני מחזיקה את החוט מתוח, מוציאה את המחט, מחזיקה את החוט מתוח וגוזרת קרוב לעבודה, מאוד קרוב, אבל כמובן שומרת על התפרים. אוקיי, אז אותו אפשר שוב למתוח עוד, לשמור על הצורה של המשולש, וזה המשולש שלנו. זה הצד היפה, וזה הצד האחורי. ועכשיו בעצם מה שאנחנו עושים, זה לוקחים את המשולש השני שלנו, ובעצם מה שאנחנו נעשה זה אנחנו פשוט נכרוך אותו סביב המשולש הראשון. בכל צלע של המשולש הכהה יהיו 2 נקודות חיבור, השקה בעצם, של המשולש הבהיר. זאת אומרת, כאן למעלה וכאן למטה. אחד יהיה מעל, אחד יהיה מתחת. מעל, מתחת, מעל, מתחת. אז אני אוהבת להתחיל עם החלק עם החוטים, כדי שאחר כך אני לא אסתבך איתו. ופשוט להניח אותו מעל בנקודה הזאת. זאת אומרת שבנקודה הזאת עכשיו זה יהיה מתחת. סליחה, הקטנה התעוררה. אני אנסה רגע שזה יהיה קצת יותר ברור. אוקיי, אז בעצם אני מתחילה איפה שיש לי את החוטים, כי זה פשוט יהיה יותר נוח ללפף את הצד שהוא בלי חוטים. הנקודת השקה הראשונה תהיה מעל, זאת אומרת שפה אני רוצה להניח אותו, את המשולש הבהיר מתחת. אני מכניסה אותו ממש לתוך המשולש הכהה. שוב, פה. עכשיו אני מסתכלת על הצלע הזאת, הכהה, הוא יהיה מעל, מחזיקה את זה קצת, הוא יהיה מעל, אז עכשיו, פה הוא יהיה מתחת, ושוב משחילה אותו לתוך המשולש, והצלע האחרונה מעל, והחצי צלע הזאת תיכנס מתחת, ובעצם כשהם יתחברו במקום הזה, אז זה יראה, ננסה רגע להראות על זה, יראה ככה, בעצם שהם ממש משולבים. עכשיו זה קצת יותר טריקי לחבר את שני הקצוות, אבל אפשרי לחלוטין, פשוט אפשר להזיז קצת את הכל. גם כאן אני מתחילה מהחוט התחתון, ואת החוט העליון אנחנו נעשה באותה דרך של העין המדומה, אבל יש לו עוד תפקיד. בעצם התפקיד שלו הוא יהיה גם שנשחיל בתוכו את החרוז שהכנו מקודם, ונעשה את הלולה הזאת שאפשר להשחיל על הטבעת. אוקיי? אז את החוט השני העליון לא לגזור, כמו שעשינו במשולש הכהה, במשולש הראשון. אז אני משחילה את החוט התחתון, משחילה במחט שלי. שוב, קצת יותר מסובך לראות את זה. אפשר ממש להזיז את זה ואחר כך לסדר הכל.
זה לא נורא. זה התפר הראשון. אני לא יודעת איך יהיה הכי טוב לראות את זה. פה. זה בעצם התפר הראשון שלי. אני רוצה להיכנס מתחתיו. וזה בעצם מתחבר לי למעלה. ושים לב לכיוונים של החוטים. אוקיי, זה מלמעלה מתחבר לפה. אני מושכת את זה אחורה. אוקיי, אז אנחנו רואים שזה כן מתחבר. עכשיו זה נראה קצת מקושקש כזה ועקום. אחר כך זה מסתדר מאוד מאוד יפה. אני הופכת, כי אני רוצה בעצם להשחיל אותו בצד האחורי. קצת מותחת. וכמו שעשינו מקודם, אני פשוט משחילה אותו בלולות האמצעיות האלה. 3-4 תפרים, ואפשר את החוט התחתון כן לגזור. אוקיי, אז זה מה שאני עושה עכשיו. לאט לאט. וזיגזג. גם אם עכשיו החוט קצת נמתח לי פה, זה לא נורא. כן, נשים לב לכיוון של החוטים שלי, שהחוט הזה לא מסתובב לי ולא מסתבך לי. אחד, עושה עוד כמה פה. שתיים. אפשר גם קצת באמת למתוח, שוב לא יותר מדי, כדי שזה לא יהיה מקובץ מדי. נעשה עוד תפר. אולי עוד אחד. אפשר גם מאחורי הפינות. כמו שאמרתי, זה החוט התחתון, אז אפשר לגזור אותו. כשמסיימים, למתוח אבל לא יותר מדי. ולהיזהר לא לפגוע בעבודה. ולשמור את זה בצד. מעולה. עכשיו זה הצד הקדמי שלנו. אפשר כל פעם קצת למתוח ולסדר. עוד רגע הכל יראה מאוד יפה. נשחיל את החוט הזה, את החוט העליון. ונעשה גם אותו בעין מדומה. עכשיו שוב זה קצת מוציאה אותו, קצת מקפלת את זה אחורה כדי שאני אוכל להסתכל על זה כמו שצריך. אחר כך אפשר תמיד לסדר את זה. ואני קצת מזיזה אותה מהדרך כדי שאני אוכל לעשות את זה. אז מבחינת עין מדומה, זה התפר הראשון שלי. הלולה הזאת וזאת. אני רוצה להיכנס בתפר השני, בווי השני הזה, זה וזה. אני נכנסת מתחתם, מתחת שניהם. אני צריך קצת לשחק עם המחט בשביל להיכנס. אני רוצה להיכנס מתחת לשניהם. אוקיי? אנחנו בעצם יוצרים תפר שהוא מדומה, שהוא בעצם מחכה את התפר הראשון. אנחנו רוצים לעשות מעין שיבולת כזאת, מעין וי כזה שיהיה כמו אלה. בשביל לעשות את זה הוא צריך להיכנס שוב לפה. אני מכניסה את זה, אפשר מתחת ללולה אחת, אפשר מתחת לשניים, אני תמיד מעדיפה מתחת לשתיים. ונוצר לנו תפר. כמובן הוא הרבה יותר גדול כרגע משאר התפרים.
אנחנו נמשוך אותו בעדינות עד שהוא יהיה בגודל שלהם, לא, זה עדיין קצת גדול, עד שהוא יהיה בגודל שלה ונראה כמו פשוט עוד תפר אחד בשורה. הפכתי את זה לצד האחורי, ויש כאן עדיין את התפר הגדול, אפשר לתפוס אותו, לא חייב, אפשר פשוט להמשיך הלאה ולכרוך אותו סביב התפרים האלה כאן. וכשנסיים את התפרים האלה בעצם אנחנו רוצים להגיע לקצה הזה, אוקיי? אז אנחנו, כמו שעשינו קודם, נעשה קצת זיגזג של התפרים. פה אפשר לסובב את העבודה איך שיהיה לכם נוח בידיים, העיקר שיהיה נוח. אוקיי, ובסופו של דבר אני רוצה להגיע ממש לצאת מפה דרך שני התפרים האלה. זה בעצם החצי עמוד שעשינו באמצע הפינה. הפינה שלנו הייתה עין שטוחה, חצי עמוד ועוד עין שטוחה, זה החצי עמוד, הוא ממש הפינה. אוקיי, ומוודאים גם מקדימה שנכנסנו בכל התפר. פה למשל, אתם רואים? נשאר פה עוד קצת חוט, אז אני מתקנת. אני רוצה להיכנס ככה. אוקיי, עכשיו כבר אפשר לסדר את המגן דוד שלי. אפשר למתוח את הכל, אני מושכת יחסית חזק, זה אפשרי. אם משתמשים בחוט כותנה זה אפשרי. אוקיי, מקסים. עכשיו אני לוקחת את החרוז שהכנו מקודם. איפה הנחתי אותו? חרוז שלנו. כל התפילות וכל הבקשות שהכנסנו בתוכו, וכל האור וכל השפע וכל האנרגיות הטובות. אני פשוט משחילה את המחט לתוכו. ומשחילה שוב. נזהרת לא למשוך עד הסוף את המחט, כי אני כן רוצה שתישאר פה לולאה. נוציא את החוט שיש פה. משכתי את החוט השני בטעות. אוקיי. אפשר להשאיר את המחט אם זה לא מפריע, אפשר גם שלא. אוקיי, אני משאירה בערך לולאה כזאת, אפשר קצת יותר קטנה. ואני עושה קשר פשוט. היא קטנה, היא לא נקרחת סביב האצבע. אפשר להיעזר במסרגה ולתפוס את זה. ולהשתדל שהקשר יהיה כמה שיותר קרוב לחרוז. אוקיי, יצאת לנו לולאה כזאתי. אפשר לנסות לעשות אותה יותר קטנה. אוקיי. בגלל שגלגלנו את הנייר על קסם ולא על שיפוד או משהו כזה, החור שלו הוא יחסית צר, ככה שהקשר הזה לא יעבור דרכו. אם כן גלגלתם על שיפוד או משהו כזה, פשוט צריך לעשות כמה קשרים. אוקיי, המחט שהיא עדיין מושחלת, ומה שאני עושה בעצם זה פשוט מלפפת את החוט הזה, כורכת אותו שוב בין התפרים כמו שעשינו מקודם, כדי שהוא לא ייפרם. אז אם באנו מהצד הזה, אני לא רוצה לחזור על אותו צד, כי אז הוא יהיה פשוט שמן כזה ולא יפה. אז אני ממשיכה הלאה. פה זה הנקודת חיבור שלי, של המשולש הבהיר, והמשכתי עם החוט הזה עד לפה. עשיתי את זה, ועכשיו אני רוצה להמשיך פה. ממש עוד כמה תפרים קטנים. ואז אני אוכל לגזור גם את החוט הזה.
בסדר? בדיוק כמו שעשינו מקודם, פשוט בתפרים האמצעיים. נעביר את זה בזיגזג. 3-4 תפרים, אנחנו פשוט לא רוצים שהחוט ייפרם. אוקיי. נקסור. זהירות על העבודה. אוקיי. אז ככה זה נראה עכשיו. עכשיו אנחנו רוצים לעשות פה את הגדיל הזה. לי זה ממש מזכיר את הפתיל תכלת מהפרשיות של שמע ישראל. אז בעצם מה שאנחנו עושים, רגע, קפץ לי הפוקוס, יש לנו בעצם שני חוטים בהירים, שני קצוות בהירים, שני קצוות קהים. אני אוהבת לסדר אותם. אחד כהה. אחד בהיר, אחד כהה, אחד בהיר. אני לא מחזיקה אותם מהקצוות שלהם, אלא דווקא מהאמצע שלהם. פשוט מחזיקה אותם יחד. אני לוקחת את המגן דוד שלי, דווקא מהצד האחורי שלו, והמשולש, שממש, השפיץ שממש ממול החרוז, פה אני רוצה להכניס את המסרגה שלי, שוב לראש של התפר של החצי עמוד של הפינה. אם זה קצת הדוק מדי בעייתי, אפשר להכניס שמחת, קצת למתוח את זה קודם, אז קצת פותח לי אותו, ויותר קל להכניס את המסרגה. אני מניחה את כל החוטים, שזה חלק שהוא קצת דורש כוח, כי זה לא הכי נוח. ובזהירות ובכוח אני מנסה להשחיל את החוטים שלי. שפה למשל זה ברח לי. נסדר אותם שוב. אם זה עדיין לא מצליח על שתי הלולאות האלה, אפשר לבחור רק לולה אחת. זה לא נורא. אז זה קצת יותר נותן מרחב. קצת יותר פתוח. עכשיו זה יצא לי באמת הדוק מדי, אז אני אנסה ככה. אוקיי, מוודאים שכל החוטים יצאו. יוצרים איזושהי לולאה. שים לב שהחוט הזה, למשל, שהוא קצר, לא בורח לי. אוקיי, אז יש לי פה איזושהי לולאה. אני רוצה להכניס את כל החוטים אליה. אפשר לעשות את זה עם הידיים, אפשר לעשות את זה עם המסרגה. בעצם יוצא לנו דבר כזה. ובזהירות, תוך כדי שאנחנו מחזיקים את המגן דוד עצמו, שלא יאבד את הצורה שלו, אנחנו משכים את החוטים אחד אחד. אוקיי. שוב, למתוח, לסדר, להזיז. איך שנראה לנו הכי טוב. זה אנחנו כמו מסרקים. פשוט גוזרים. אפשר לגזור את זה עד החוט הכי קצר, שזה פה, אפשר לגזור את זה פחות. נגזור את זה נראה לי פה. עכשיו את אלה באמת אפשר לפח. וזה המגן דוד שלנו. הדבר האחרון שנשאר לנו, זה להוסיף פה טבעת. לוקחת את הטבעת שלי של המחזיק מפתחות,
מרחיבה אותה, ומשחילה לתוכה את החוט. וזהו. סיימנו. זה המחזיק מפתחות שלנו. אם אתם, כאן עשיתי את החרוז בסגול, אפשר לעשות בכחול, אפשר לעשות באיזשהו צבע שאתם רוצים. אם אתם רוצות גם לחלק את זה, אז יש את השקיות האלה. שנייה, נזיז את זה. יש גם שקיות קטנות כאלה, שבאות כבר עם הסרט הדביק. אפשר להכניס את זה לבפנים, אפשר להוסיף מדבקה, אפשר להוסיף, לכתוב איזה משהו. אפשר ממש ככה לתת את זה עם כל התפילות שלכם, עם כל האהבה שלכם, עם כל הכוונות הטובות והאור שהכנסתם לבפנים. תודה רבה לכם שהייתם איתי. אני מקווה שיהיו עוד הדרכות טובות בהמשך. אני מקווה בעזרת השם שנזכה לגאולה, ונזכה לבשורות טובות יותר, ונזכה בעזרת השם לשמוח ולרקוד ברחובות, אפילו יותר ממה ששמחנו בשמחת תורה רגע לפני שהכל קרה. בעזרת השם שנזכה לראות את כל החטופים שלנו חוזרים במהרה הביתה, חוזרים לשלום, בריאים ושלמים, שנזכה לראות את כל החיילים שלנו בעזרת השם חוזרים הביתה, ושפשוט נזכה לראות את עם ישראל תמיד מאוחד כמו שהוא עכשיו, גם בתקופות הטובות וגם בתקופות היותר קשות ומאתגרות של עם ישראל, ובעזרת השם שנזכה תמיד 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 לאהבת חינם. תודה רבה לכם, בהצלחה. אם יש שאלות, הערות, תמונות לשלוח לי, אני אשמח. תודה רבה. ביי ביי.